דקה של תורה. פרשת בו. לאחר 7 מכות. מצרים חבולה, מרוסקת. בפרשה זו באות על המצרים 3 המכות האחרונות. 3 כמניין בו. ואכל את יתר הפלטה נשארת לכם מן הברד, ואכל את כל העץ הצומח לכם מן השדה. ויהי חושך אפלה בכל ארץ מצרים 3 ימים. ויאמר משה, כה אמר אדוני, כחצות הלילה אני יוצא בתוך מצרים, ומת כל בכור בארץ מצרים, מבכור פרעה היושב על כסאו, על בכור השפחה אשר אחר הרחיים, וכל בכור בהמה. דברו אל כל עדת ישראל לאמור, בעשור לחודש הזה, ויקחו להם איש זה לבית אבות, זה לבית. ואכלו את הבשר בלילה הזה אצלי אש ומצות, על מרורים יאכלו. ולקחו מן הדם ונתנו על 2 המזוזות ועל המשקוף על הבתים אשר יאכלו אותו בהם. החודש הזה לכם ראש חודשים ראשון הוא לחודשי השנה. ויהי בעצם היום הזה הוציא אדוני את בני ישראל מארץ מצרים על צבאותם.